את הכי מיוחדת כאשר את עם קוריאה, בגל שסם יחד איתך. תהני מקוריאה, תהני מקיי-סטייל. קיי-ביוטי, קיי-לייפסטייל, קיי-טור ואפילו בקשות רכישה. תהני מכל אלה במבחר הקיי-סטייל. הסם שופ. תגלי כיצד ההנאה שלך באה בקלות ובמהירות. הבחרי עצמך ליפה יותר עם הקיי-ביוטי. הוסיפי סטייל לחייך. טיילי עם חברים קוריאנים אשר מכירים את התרבות שלך. או בקשי מהם לרכוש עבורך כל דבר שתרצי. מעוניינת? זה לא הכל. בסם שופ, סם פרנדס יהיו איתך, כדי שתוכלי ליהנות מכל זה בקלות. סם פרנדס בוחרים את המוצרים כפי שהם יבחרו אותם לעצמם, לחבריהם ולמשפחתם. סם פרנדס מרוצים כאשר את מרוצה. Be awesome with some friends. בקרי אותנו בכתובת thesamshop.com